לפיל כואב הראש, מאת סיגל מגן. לפיל כואב הראש. הוא לא רוצה ללכת לבית הספר לפילים. הוא לא מרגיש מוכן. לפיל כואב הראש. הוא יודע שהיום, בשעה 3, עומד להיות מבחן. הוא יצטרך לעמוד על שולחן לבן, להרים שתי רגליים, ולשיר שיר קטן בלי לזייף. אבל הוא זקוק היום למנוחה. הוא לא ישן טוב וקם קצת עייף. לפיל כואב הראש. מה תאמר לו אמא? איך היא תעזור לו להרגיש טוב יותר? האם היא תשלח אותו למבחן? או אולי היום כדאי לוותר?